אנחנו משפחה קטנה, משפחה של בנות. אימי ילדה מצחיקה מאוד, שמחה. היא ילדה כוכבת מאוד. אימי המהממת האחיינית שלי השתתפה בסדרה חדשה, עולמם הסודי של בני ארבע, והזמנתי אותם לבוא לראות את הפרק אצלי בבית. אביאל מצחן בעינייך? ככה. למה? זה כמו קמסיק קמסה. אימי, היה לך כיף להיות בטלוויזיה אבל? כן? מיילי, אם היית צריכה גם לשחק באיזה תפקיד כזה או לעשות משהו, היית מצליחה? כן. כן? אם נגיד היית צריכה לרקוד בטלוויזיה, היית רוקדת? כן. נו, בואי נראה אותך עומדת. מיילי, ישר שיש מוזיקה, היא קמה ורוקדת עם ביטחון, והיא זזה, והיא עושה פרצופים. איזה קיץ, איזה קיץ, וואה, ליה, איזה קיץ. אתי, היא יודעת לזוז. מה זה, את היית חסרת קורדינציה בגיל הזה, מירה, אני רוקדת נזיר. הכי שונה ממני, ההפך הגמור שלי, שאני הייתי בגיל של מיילי, אני אפילו לא הייתי מדברת. כל המשפחת בוזגלו הכירו אותי שהייתי בגיל של מיילי. ויעקב תמיד אומר שהוא זוכר אותי שאני הייתי עומדת ככה. הייתי ילדה ביישנית, לא מדברת, לא הייתי כלום. את יודעת מה את צריכה בשבילה? צריכה איזושהי סוכנת, שתריץ אותה. היא גם רוקדת מהמם, אבל את תהיי מוכנה לזה? שאם אני לוקחת אותך למישהי, אבל עכשיו המישהי הזאת אומרת לך, מיילי, את צריכה לעמוד מול אנשים שמסתכלים עליך, ואת צריכה לרקוד או לדבר, להגיד משהו, את צריכה לעשות את זה. את בנויה לזה? את צריכה להיות... היא שונה ממני, היא מסוגלת. לא, לא, יש לה אופי טוב. היא יצאה על מאור, אמרנו את זה כבר. ברוך השם. בא לי להעצים אותה, לגרום לה להרגיש טוב, שתעשה, שיהיה לה ביטחון עצמי גבוה, שתהנה מזה. אני רואה שזה עושה לה טוב. אם אני לוקחת אותך, אני הולכת להשקיע בזה זמן ומאמץ. אבל את לא מאכזבת אותי. שלא תגידי לי ככה פתאום. אמא, לא בא לי. לא, לא בא לי. אוי, וי. הבוזגלוס, עונה חדשה, שני עד רביעי ב-9, ב-YES Comedy וב-YES VOD.